אוקיי. זה מעניין הפרק הזה? הוא פרק טוב? פרק כפול אני רואה, חלק א'. הפרק הקודם היה היו חלקים טובים אבל לא היה גון בן ארי, גון, דגון. כן? מה? מה? אוקיי, מה שתגיד. לא הוציאו מילה אחת עדיין. מתי הוציאו מילה? הכל טוב, הצ'אט מסתיר את זה מספיק, אלון. אני מת. מה? הוא הולך לקבור את עצמו? לחולות של ראשון. לא? מה? איפה הוא? מה שכן, הסאונדטרק בנגר, כאילו, מה זה נוח? מה זה וייב? אל תפתח משתמשים חדשים. נדב, לא לפתוח משתמשים חדשים. יש טופס. תמלא טופס. מי דיבר אליך קורנס? אחי, מה הוא? מה זה? מה? הוא מכריח אותו להיות בריא? אני מת. הוא מכריח אותו להיכנס לכושר. למה אתה בבנק, קורנס? Gun to your head, name 5 Ron and Gigi songs. תחכי לקרמה, רומניה, זה 2. טירה.
הופה, מבט נלכד. והוא לקד אותה. לקד אותה בביתו. לחד. יאללה, קום, בוקר טוב. קרייזי. טיימות מודים. כן. וואו, חמודי ל... כן, תזדיינו, כן. אתה צופה בהם, יא בן זונה? מה? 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 זה לא נגמר. היי צ'וקי. היי אמא. מה קורה, מאמי? מה הנאמטג של אבא? ניימטאג! מה? לא משנה, זה מוצפן גם ככה, לעשות ריסט פשוט. אני לא... מה... אתה רעב, מאמי? יש טביט בתנור. רק עכשיו דיברו. עכשיו אני אקליפ פה. על מה? טוב, רגע, מה? אני בדרך לחבר שלך. איזה? הדפוק הזה עם האקדח. איזה? די, זה היום? יואו. לא הבנתי. איך לוקחת את זה, אמא, יואו. מה? סבבה, כן? מה, רציני? אני סומכת עליך, צ'וקי, אני לא מכירה כלום. בטח אמא, הוא זכה בלופמן של הראשון של גוגו פלנט. יופי. לא ראיתי, תשלח לי. לא רואים את זה, לא. לא הבנתי. לא יעזור. אתה מגדל ילדים, עוקפים אותך בגובה. מה? רגע. יום אחד מה? אתה מסתכל, ואומר לעצמך, בואנה! מי נותן? מצטער גברתי, אני כבר לא נהג שלך יותר. מה? ציוותו אותי לנסיעה אחרת, ליבי עם נוסע אחר עכשיו. מה? הלו? הלו? שט, זה מתחיל להיות טיפה יותר מדי רנדומלי עבורי, אני אגיד לכם את האמת, זה מתחיל לעבור את גמול הטעם הטוב כבר. האמת היא שקיבלתי תסריט. אני גאה לומר שלא הבנתי כלום. יואו, אמא, המאה לוקחת את זה, סרפדו על כל האודיסטים. אני לא... טוב, קושי, מאמי. יאללה, הגענו. ביי. אני מקווה שאני טועה. איזה כבוד. שבט? בטח, וולקאם. אני מקווה מאוד שאני טועה. תודה. בבקשה. תודה. שם. זה נחוץ? למה הוא כאן? זה יובל, הסוכן שלי. מי הגיע לאודישנים עם הסוכן שלו? לא אני. טוב, יובל, אם אתה בחדר, תעמוד עם הפנים לקיר, בבקשה. מה? מה? טוב, בואי נמשיך. תשמע, קצת מביך להגיד, אבל לא ממש הבנתי מה אני קוראת. זה דפוק. טוב, זה לא עובד לי עם הפנים אל הקיר. צא החוצה, יובל. מה? קרייזי. רועי, אל תנקום בי, טוב? אנחנו רואים שאת מגיעה אלינו מסוזן דלל. לא מגיעה אלינו מסוזן דלל. צנועה. יפה. אני עומד לשאול את השאלה הכי ברגוע. אוקיי? זה כאילו לא קשור. סבבה? האם יש לך כישורי משחק?
יש לך בעיית פעמונים כמו לאלון אבוטבול? את יודעת גם להיות נשית? לי אישית, יש ציפיות ממך? כל השאלות שלי, הכי ברגוע, כמו שהבטחתי קודם, טוב, אני לא יכולה. יכולה לה. מה? אוקיי. אוקיי, התחלה טובה. יובי! בוא, איפה נסעת? בוא. מה? התחלה טובה. יובי! גם התיקון! למה גם התיקון כתוב פה? אוקיי, התחלה טובה. יובי! בוא, איפה נסעת? בוא. מטומטם. בוא, חמוד. מים? פתיחת דביל. זה משהו. יפה. תודה. נמשיך. איפה היינו? לא אמרתי לך לצאת? חכה לי, תשתה מים. מעולה, תמשיך. לא יודעת. מה את אומרת על הפרצוף שלי? מה אני אומרת על הפרצוף שלך? את חושבת שזה על סמך מה שהבאת לשולחן? טקסט. תודה שהוצאת את הסוכן האלוף שלי, בוא ננקום בו ביחד. אפשר? מה? אתם דור נפלא. תודה, תמשיכי. יש לכם עוד שאלות מעולות בשבילי? מה חשבת על התסריט? אין לי מה להגיד. נסי. לא, אין לי מה להגיד כי אין לי יותר שורות בתסריט. איך תקבלי את התפקיד? לא הבנתי. רק תגיד אם גם זה אלתור, כי קודם היה כתוב באלתור ועכשיו פשוט... יעל! תפחיד אף, מצחיקה. מעולה. וואו. בראבו. משהו, לא? תודה רבה. רגע, מה היה כתוב שם? בראבו. את מעולה. לא! וואו. זה משהו, לא? אומגה בריין. תודה רבה. חברים, מי שהגיע לאודישן הביתה. שנה הבאה. משהו, ילינקה, וואי, סליחה על כל השיגוע הזה, כן? יובי, איפה אתה? בוא! חמוד. לא נושך. וואי, תשמעי, את מדהימה. אני בכלל בשוק שאת כאן, קודם כל. זה לגמרי אם בא לך על זה, כאילו, זה שלך מבחינתי. איך האיטלקית שלך? תודה. אני לא יודעת איטלקית. אוקיי. מה? אוקיי. חכו רגע! מה? יש עוד הזדמנות, מגיע לי, כל הכבוד. עשינו לעצמי משהו. שנייה. הכל בסדר. רועי. זה קצת בעייתי כי אמרתי לך שקיבלת את התפקיד. הכל בסדר. התסריט באיטלקית, את לא יודעת איטלקית. יהיה בסדר, נכון? אתה לא חייב לקחת. זה פשוט לא החלטה רק שלי, את מבינה? אוקיי. אני רואה. לא, זה פשוט עכשיו קצת בעיה לשנות את הכרטיס. בשביל מואה, קרייסס אטומי מול ההפקה. בשבילך. חודשיים באיטליה, נשמה התקבל. מה? חודשיים באיטליה, נשמה התקבל. דבר כזה קורה, לא נעים, מה לעשות? חודשיים באיטליה לך שנייה, חודשיים באיטליה להירגע. מצאתי לך כפר חמוד ככה לברוח מהרעש. ובאמת, לפני שאת הולכת להעניק לנו כל כך הרבה, תני לנו להעניק לך. הם טסו לאיטליה כדי לצלם את זה, צ'אט. טסו לאיטליה לצלם את זה, צ'אט. באתי להגיד צי מאזור הנוחות, אבל... זה ליד חיפה, כן, אני יודע, אני מזדיין את המוח. באמת חשבת שזה באיטליה, ירד? למה ענית ברצינות? תשמי את המקום.
אבל היי, שיהיה לך גם קצת זמן לעצמך, אה? ומי יודע? מקסימום תפתיעי את עצמך. רק תזכיר לי, מה התפקיד? בתפקיד, אני יעל, אני מפורסמת, תנו לי אוכל. מה? מה? בדיוק. מה? מה זה? אני לא מבין. זה חד משמעית הכי רנדום על אישה היה. הכי רנדום, לא היה רנדום כזה. אני מת, בגלל זה הוא שאל אם יש לה בעיה פעמונים. הכל חוץ משם טוב אבי 3. אבוקסיטה. מה? אחי, אנחנו... המוח שלי נונס. כן, היה איזה 3 אינטרואים. Wow, che bel pezzo strumentale per creare l'atmosfera. Quello era Sole d'Italia di Luca Morelli. Successivamente abbiamo qualcosa di altrettanto emozionante. אני שואלת אתכם, בלתך אשמח לדעת מה זה קליפו, לא כועסת, אני חושבת. מה? עוד פעם האקדח? עשיתי קעקוע של זין, אחי. מה? מה? עשיתי קעקוע של זין, אחי. איפה? כן. למה? בוא'נה, איזה רוע לב של המקעקע, אחי. בא לקעקע זין, אחי. מה? למה עוד זין, אחי? רוע לב של מקעקע, אה? אתה מדבר איתו לפני? נדבר איתו, אה? מה, אבא? איך הילדים? מה? הכל טוב? מה? עוד עושה את הביפרש. ,80% שיש לך סרטן. רוע. מה, אחי? אחד ממש מצלל. אתה מבין את הבן אדם? מה זה? הוא השקיע בזה! אחי, זה פאקינג עם צלליות. אדם? טוב, לפחות הם במקום אחד. אין, מחר אני מפריד עוד פעם. עכשיו? עכשיו אתה מפריד אותם? רוע לב. אתה זוכר שרוע לב זה רע. א' ב', אחי. רגע. בוא רגע שנייה. אולי תתקשר אליו? בוא, תתקשר אליו בווידאו רגע. תתקשר אליו? תתקשר אליו. הלאה. איך קוראים לו? כן. איך קוראים לו כן? את בת. תודה. שלום. עומריקי מאוד מתרגש מהקעקועים החדשים שלו. כן, אחי. תודה. כולנו פה יודעים שמדובר בקעקוע של
זין. אז אני רק שאלה, מה? מה יקרה ביום שעומריקי יבין שהוא רוצה להוריד את הקעקועים? שזה היום. חמודים, קעקועים זה לא משהו שאפשר להוריד. זה כן משהו שאפשר להעביר. טוב, שנייה, תודה. רק שנייה. תודה. אח שלי. אח שלי! טלפונים. היי, אמא. מה קורה, מאמה? אח שלי. את זוכרת שפעם אמרת לי שאת רוצה ים קעקועים של מלא זיינים? כן, אבל למה אתה חותר בי? בול לזה. אוקיי, אני מגיעה, תתחילו בלעדיי. איך? מה? כלום לא מתחבר לי. כלום. המוח שלי נמס. צ'וקי, אני לא עושה את זה. באתי לאיטליה סתם. אין לי כוח. אני פורשת. בת 58 by the way, סמי. איש. איפה, תפסיק עם הספוילרים בצ'אט, יא אוטיסט. תשמע, אתה אידיוט. למה אני כזה עייף? אני צריך תקן להעיר את עצמי. הלו? מה, אתה אידיוט? אתה אידיוט? יעל? אני כל כך לא עושה את הפרויקט הזה שאתה מת! קראת את זין עלים, אני מבין. זאת בדיחה? אתה מבזבז לי את הזמן? גררת אותי. לאיטליה בשביל מה? יעל... שנייה. רגע, אני בכלל בתסריט הזה? לא, אני רואה את כאילו, הפרק הראשון, אני עכשיו האמא הפרק הראשון בטלפון? אופירו. מה זה אחר? יעל... אתה מנסה להרוס להרוס אותי כי ניסו להרוס אותי. אתה מנסה להרוס אותי? יעל! במקום להיות עם הבן שלי, אני שיכורה באיזה... איפה אני? איפה אני? איפה אני? עדיף להעלות את שניהם ביחד, אני פשוט כרגע מגיב לזה, אני אגיב לשני אחרי זה. מה אם אני אגיד לך שאת בול לא עכשיו בדיוק. מה אם אני אגיד לך? לך שאת בול בדמות עכשיו. מה הדמות למען השם? קודם כל, לפני הכל, את אישה. מנותקת מחיי הבאה. את אישה. כל כך כללי. קורה בחול, כעוסה, חזרת לעשן. תקני אותי אם אני טועה. לפני הרפתקה. משוגעת באיטליה. אז זה לא קשור? תעצמי את העיניים רגע. לא רוצה. יעל. אני לא רוצה. יעל, יש משהו שאני רוצה שתפגשי. מה? מה? איך הגיידר שלך? גיידר? מעולה. כי את לא תצטרכי אותו. אני אמורה לגשת? יעל. זה כן או לא? זה יעל, כלומר כן. תכירי, האיש הכי חזק באיטליה. תסריט. חווייר. נו, באמת. וואט דה פאק. What's your name, אבוקסיטה? אבוקסיטה! ז'ואל. לא. No? לא, לא. אבקסיס יעל. סורי, אבוקסיטה, לא. מה עניינים? רגע. נהנית? יאללה, לא להתאהב לי, יש לך מטרה.
יש לי מטרה. כן, יש לך מטרה להשיג את הפרה שלו. מה זאת אומרת? נשבע לך. Enough about me, Abukasita. I want to hear everything about your desire for me. Sorry, I don't know yet. You're funny, Joalito. So we do share our passion for comedy and laughter. Come. Joke number 1. A girl makes love to me. Yes or no? Yes. No offense, I jokeito. Joke number 2. Any lovers in the crowd? Raise your cup. You think I'm stereotipo. Stereotype? What? You Think I'm stereotipo. No. Ano na escarimito? No. האסקירימיטו! No, you are not so... Okay. Do you know the song Sing Hallelujah? Of course. They don't know they right. What? I know Sing Hallelujah. I know her. They don't know they right. וואט סבבה, דה אבל פאק. אני חושבת שקוראים לזה סינג הללויה. No, that's the Sing Hallelujah test. מה? אוקיי, פרץ דיסק בלי נדר? Oh my God, Abukasita. אני בסדר גמור. So strong. Furious. אני עדיין לא... ראם, הכאב נעלם. כאילו, אני לא מרגיש את הכאב. צ'אט, אמיתי, אני לא מרגיש את הכאב טפו, אני לא מרגיש את הכאב בגב תחתון. עשיתי היום אימון, כרגיל, לגמרי, לא אימון גב, אימון פוש, כן, אבל עדיין. סי? כן? You let your heart לא from הרגשת my את הכאב mind. בכלל. I hate horse. I love only Kawasita. קוואסיטה. אז זה מה שזה. What? This is קוואסיטה. קוואסיטה? This is bullshit. This is Kawasita. קוואסיטה. Where is she? ברור, ראם. אכלת אותו? What's in our awesome? What? What's in our awesome? קוואסיטה על הקורסון. Help me understand. What force brought you here to me, Necesita? Is it love? Are you like me, Joalina? In the endless surge of love? Take. Yes. Take. וואי, זה מדהים. אני מת. זה למה הוא עמד שם. Yes. Slowly. Okay. Stereotipo. No. You think I'm No. You think I'm stereotypo? No. Come. I don't know what to do now. Show me Do around. you know the song Lullaby? I don't know this song. That's the truth. I don't know this song. What? מה? קוואסיטה. Yes, I know Kawasita. מה אני עושה פה? צ'אט, סליחה, לא סיפרתי לכם. אני הלכתי לצילומים של יקומות, אני נמצא בקסט, כפי שאתם רואים. מעולה. בואי נשמור על האנרגיות האלה. מחר 8 בבוקר בהרצליה. לא פורייס, גוט, אני הגוט. אבל אני באיטליה. מי יש לנו עוד? מה? חמוד. בטח שמת לב שדחפנו לך אסיד הלילה. מקווה שאתה לא על הכביש. מי זה? מה עשית לי? בטח לא עם אנשים. הלו. מה אם אני אגיד לך? של מי התינוקות? אני מת! זה ההוא! אתה בול עכשיו. What the fuck? Crazy shit. קוואסיטה.
מי שהתקשה להבין, הקטע הראשון בפרק צולם על ידי רועי כפרי לפני מספר שנים וחובר לצילומים חדשים. אגב, פאקינג אלון אבוטבול, זיכרונו לברכה. וואלה, פסיכי. פרק 5, אבוקטיסטה. כן. נכון, זה חלק 2 שזה. אופיר, אתה פה? סגרתי. כישרון נורמלי, זאת לא יודע מה עכשיו. בטח. הופה! בוקר טוב. בוקר טוב, מה העניינים? יאללה! יש לך רגע לדבר? ברור, הנה, אני קורא לכולם. יאללה, קדימה, יושבים? אלון, בבקשה, מוק. תודה, חמודה. מה? גדול. ישיבת שחקנים, כולם במעגל. יעל שחקנית ראשית ושחקן משנה, וכולם ביחד. צוות צילום בהפקה. טוב. מה? עושים אומנות כי זה החיים. אספתי את כולכם כי כל אחד מכם הוא הכי טוב בתחומו. לא, ג'פרי אפשטיין. סתם. לפני הכל, קודם לכל, צ'ייסרי! אלכוהוליסטים. בא לי גם אלכוהול. אגב, זה בא ממש טוב עם החוואג' שהכנתי. כאילו אם מישהו רוצה, לא חובה. לחיים, חברים. לחיים. לא שותים? לחיים. יאללה. לחיים. יאללה. יפה. בואו אתם פה. שתינו. צילמנו בגשם. חטפנו מכות מודס? שמש. מודס? any מודס? ים בלטמים. איבדנו עובד הפקה. guilty as charged. הנשמנו. נכשלנו, בכינו, קברנו, כבר שכחנו, יאללה, רובוטה. היי, הבן זונה. הבאת דואר? כן, למה אתה רוצה אותו, יא בן זונה? תמתיני. חברים, היום מצלמים את הסצנה האחרונה של הסרט. אחרונה? אולי הרגע הכי חשוב בחיים שלי, ממש מקווה שגם בשבילכם. מתי התחלתם צילומים? מה? מתי התחלתם צילומים? שנייה, חברים, באמת, כבר אין לי קול. בואו נעשה היסטוריה ונחזור לילדים שלנו, בסדר? דפק. יעל! היום מייצגת את האישה החזקה. כמו בכל יום, רק הפעם מול מצלמה. אוקיי? בהצלחה. שנייה, רגע, אורידי. תהיה יותר איתי, בסדר? יותר פלואידי. הווליום, פחות. בסדר? תודה רבה. יש לך תסריט. כן. סליחה? כן. לא. אבל נשאר חצי. לא, אני לא אמורה לדעת במה אני אשתתף. זה כאילו חלק מהעניין. דור בלתי נסבל. יו. מה קורה? חיים שלי. הכל בסדר? בואי רוצה לבוא לסידה? מה? שבי. אני לא מבינה מה מצלמים, אני לא מבינה מה התפקיד שלי. שמי, קראתי את התסריט. נו, מה אני אגיד לך? כן, לא בטוח שזה כל כך משנה. מה זאת אומרת? אז איך אני יודעת מה לעשות? כמה מתוכנן נראה לך האירוע הזה? תכנן, זה הדור שלנו. אני לא יודעת כלום.
צריכים לדעת. לי לשאול אותך שאלה. ממתי? ממתי מה? ממתי את לא מבינה כלום, את לא יודעת כלום. מאז גגה סטייל. וואלה, גם. הרבה זמן. כן, משהו כזה. זאת ההתחלה רק. זאת אומרת, כן. תריסר שנים שאת לא מבינה כלום. כלום. אוקיי, בוא ניקח דוגמא את גנגנאם סטייל. אוקיי? תארי לך בא בן אדם, נעמד מול המצלמה, מחזיק ספר ביד, ואומר, יש מחוז בקוריאה שקוראים לו גנגנאם, ויש שם סוסים וכולי. נראה לך אנשים היו מקשיבים לו? מה? לא. אבל בא בן אדם, נעמד בביטחון, עושה תנועות כאילו הוא רוקד על סוס. זהו, גנגנאם סטייל. עובדה שאת זוכרת סרטון מלפני 12 שנים, בזכות זה שלא הבנת אותו. כן, לא. להפך, גן עדן. החופש המוחלט. זה כבר לא על תוכן, זה על אנרגיה. אני מבינה שאתה בעד. די, נו, יעל. תראי. חושבת שכתוב פה משהו? יהודה לוי. מה? עמוד 13 עד 24. אקורדים של ליאור. עמוד 34. פאקינג תשחץ. למה בכל אחד מהפרקים יש את האקורדים של יורו? אז בשביל אתה מחזיק את זה? את יודעת, בשביל להיכנס לקטע, להיות כזה. ווואלה, כן, מה אני אגיד לך? אני נהנה, אני בעד. נראה לי שווה לך לרכב על הגל הזה, במקום להיקבר תחתיו. את לא מבינה אותם? זובי. שהם לא הבינו אותך. תמירי דומבה למרכז השדה. לא מכירה את הביטוי? שאומר. כלום, נשמה, המצאתי את זה הרגע. בגלל שאמרתי אותו עם ביטחון, יש לי כוח עלייך. יש לך כוח עליי. שליטה על הסיטואציה. כן. זה מה שהם עושים. ממציאים איזה שיט, את לא מבינה אותו, ויש להם כוח עלייך. דברי איתם בשפה שלא יבינו, כוח חוזר אלייך. איזה מטומטם אתה. אותי האופירו. אבל מה בפועל לעשות? מה? לא צריך. וואי. לא, אלוהים. מה? רוצה סלפי? בטח. מה? כן, די. זאת בדיוק כל התפיסה הטיפולית של דוקטור שימה לסוס. שימה למה? כן, דוקטור שימה לסוס היה איתי בשייטת. בדיוק. מי תהיה פלוגת וירוס על התפוזים? טוב. נראה הוא לי צייר אני שם הולך צלב להסתובב בקרס. בניצב, להיות קצת רנדום, קצת בלתי. ואת, לכי תפרכסי באיזה חדר, חבלני באיזה פח, אנא ערף. תדהימי אותם. חדש. היי, בים במ תירס חם. ישי. בים במ תירס חם. ישי! תגיד מיכאל! רם. מוחרם. אני מת! וואי! ענק. זה הסצנה הכי טובה כרגע בסדרה הזאת. מה? תגיד רם. רם. מוחרם. מוחרם. תגיד פה. מה? מרופא. תודה. בטח. מה? תודה. תגיד צוח. מה? צוח? רצוח. אה! תגיד בר. אתה מדבר. איפה אני? איפה הדילם? בלוי פאק אני מובן. תגידי עיון. לא רוצה. תגידי עיון. לא רוצה. אני רוצה להראות לך משהו, זה ממש מגניב. לא רוצה. מה? What happened? What is it?
Why no? Chissà chissà. הוא הבחור. What's going on, Carlos? È un israeliano del Mossad. Oh, מוסד! kill him! No, Javier, this is the mama of the stereotypo. See? Yes, very, very. Okay. Dinner! Tonight! No stereotypo! Little hamburgina, spaghetti. המבורגינה ספגטי. איפה הם? No, okay. Look, hamburgina. Chipsa. המבורגינה צ'יפסה. הוא אזוק, איך הוא יאכל? Un momento la pistola. לפשטונה. תצילי אותי. למה אתה כאן? את הסיבה שאת כאן. השגת את הפרה? פרה? כן. עדיין לא. הוא אמר שהוא הולך להביא אותה וזה עדיין לא קרה. גרוע מאוד. גרוע מאוד, ערן. ערן? You having fun? מה? Oh, are you okay, my love? No, Abucasita, no. La misma cosita. מה? Where is your cow, my love? My beautiful, beautiful animal. I remember she's an animal. מה קרה לה? Since we... Fuck. My cowasita is mucho disappears. Mucho I don't know disappears. where is my cow. אוי, זה נורא, my I love. don't know even where is she. כן, I הבנתי. love her, I miss her, I draw her with me. אוי, המבורגר. וואו. Who knew this? Who knew this about cow? אני אעזור לך לחפש אותה. אנחנו, כאילו. I can't see cow. Cause in Italy, at night, dark. מה? I מה? only hear cow. How? On my cow. Forty bells! Oh, shit! חבייר, די. תורגי אותי! חבייר? תורגי אותי! חבייר, אתה הורג אותו! אתה הורג אותו! חבייר, די! די! בעוד בשש פארט 1 אייג' 1. מה? פריצה! מה? שלום. רגע, כן, את? שאלה לאלון, הגיעו לידינו שמועות שהייתה לך התמוטטות עצבים על הסט, שאתה סובל מבעיית פעמונים? שום דבר, נקסט. אוי, זה בסדר. נקסט, שאלה הבאה בבקשה. I want to do this. תהנה. אני רוצה להאמין שאני משתמש באומנות בשביל להתמודד עם הפחדים הכי גדולים שלי. מה? אצלי זה בעיית פעמונים. האם אתה מטומטם? האם אתה מטומטם? מה נעשה איתך, אלון אבוטבול? מה נעשה איתך, אלון אבוטבול? מבסוט. האם אתה מטומטם? בעיניי זה יפה. האם אתה מתכוון להתחתן איתנו? האם אתה מטומטם? האם ירדת מהפסים? יעל! בואו נרגיע קצת רוחות. למה הוא צועק על יעל תמיד? בבקשה. מישהו ראה מתן? מתן לבן? של טלפון? יש לנו? רגע, מה יש לנו? שואל את הבמה. רגע. ימל, אתה רוצה לראות את המייל שלהם בזונה? לא. בן זונה, אני אחזיק את המייל הזה. ברוכים הבאים למאורה שלי, פה הכל קורה, העריכות, האפקטים. שימו לב איך בשלב האונליין אנחנו צריכים למחוק ליעל את כל המדבקות ששמנו לה על הראש. למה שמו לה את המדבקות מראש? על הראש. מה?
אני לא מבין. לא, דה בנג'מין, אני את זה הבנתי, אני לא מבין את כל השאר, את כל מה שקורה פה מסביב. נתלר, לאדם הזה, בשעה הזאת ביום הזה, כנס דרך השעה האחורי. יאללה, הייתי פה. רגע, לא הבנתי כלום. קפיש? מוטי, לא. קפיש? עוד פעם. אתה מבין כמה חיים פה על הסטייק? נו כבר, מוטי. איזה, הוא, איך קוראים לו? נו, וואי, לא טוב עם שמות. אבל הוא גם שחקן טוב. דפנה? אני בסדר. נפרדנו. שמעת לי תמו? ילד רציני מאוד. טפס על קירות המטומטם הזה, פרדס חנה משהו. מוטי. עזוב אותך. הבן שלהם חוזר מבית ספר. מה הוא מספר לי? יש להם מורה שלו. עכשיו, אני לא מאמין שאני אספר לך את זה. מה? יש לה איזה עניין. עיניים בגב? יש לה עיניים בגב? אתה מכיר אותה? פתגם, מוטי, זה פתגם. סקיטה מטונפת. לא רק המורה. מה אתה רוצה ממני? מה אמירם בן דוד שלי אומר לי? מה? שיש לו חבר. אוקיי. שלא מפחד מהאריות. אוקיי. למה, מוטי, למה? אם אתה, כמו שאתה, קם עכשיו והולך אליו, ואני יכול להשיג לך את המספר. מה אתה מספר לי, מוטי? שואל אותו, דוגרי, אתה מפחד מאריה? אומר לך לא. הבן אדם מסתכל עליך בלבן של העיניים ואומר, מה אכפת לי, מוטי? יש אחד. איך תסתיים? אתה מת. די, הוא לא אמיתי. באוטובוס? הוא נולד לי ולך באוטובוס? תשמע, מוטי, אני לא יודע איך אתה עדיין עובד איתנו. שאתה ככה מאמין לכל דבר. איך אני עובד איתנו? איך אתה עובד איתנו? שוב. אני לא מבין. אתה עוקב אחריי? מה קורה פה? הוא מת. הפעמון הרג אותו. מה? איזה דפוק. יעל, בשביל מה למדת בית 3 פעמים. הכל טוב. תשובה על המסע, חברים. פוקיטו. מה? יעל אבקסיס, בתפקיד אישה איטלקייה בסגיר של פוקיטו הפקות. ועכשיו, להענקת הפרס החשוב בעולם, יעלה ויבוא אביתר בנאי. אביתר בנאי? אביתר מי גוט. הם הביאו את אביתר. איזה גוט. תראו אותו. אני סקטמן. וואו. אולי אתם מופתעים לראות אותי בטקס פרסי עופרי. אני בכלל מעולמות המוזיקה. נכון. אבל האמת היא שבלב שלי יש קולנוע. ומי שאוהב קולנוע באופן עמוק יודע את האמת. מה הגרעין שנושף רוח חיים בסרט? מה הכוח הנסתר שמזיז את הכל? וזה כמובן הלוגו של חברת ההפקה. והזוכה או הזוכה היא, הם. זה לא יהיה היא. יעל אבקסיס. לא, זה כן היא. לא, גם על זה יש פעמון. יש עליך פיקו? מה זאת אומרת עליי? לא חשוב. What the fuck?
תודה. כן. אשמח בנוסף לפרס הזה לקבל גם פרס הבמאי, המאפרת, מפעל חיים כללי כזה, אם יש. אני אגיד לכם מה, פשוט אם אני לא אקבל אותם, אז זה יקפיץ לחברה באולסייד את ה-HP ברמה של כשל בבזונובה, ואף אחד לא רוצה את זה. מה? מה? אשכרה. תודה. הוא מת מהפעמונים שוב. אני אגיד לכם מה, אני חייבת להגיד לכם שלפני שהתחלתי את הפרויקט הזה, הייתי עיוורת. עכשיו אני פשוט מטומטמת. וואו, אתה כל כך לא מצחיק אותי. Bueno, כיסה. אוקיי. וואי, זה כזה מטומטם. יש לך פה קינה. אין לי קינה. יש לך קינה. אין לי קינה בפאה שלי. יש. פשוט גביע גלידה שנפל על הרצפה, שנפל על הרצפה. בן זונה. לא. לא, זה יעבוד. רגע, תנו לי רגע, אתה מלחיץ, אני בלחץ. קילים! לא, חביר, בפאפה? קרזמיטו, un momento, קרייזמיטו. זה טוב או רע מה שעשתה עכשיו? אני מתחילה להבין את ההומור הזה. אני מתחילה להבין את ההומור הזה, זה קרייזי. אני עדיין לא מבין כלום. אני עדיין לא מבין שום דבר.